Halperin. אה, אי הבנה עם בלו. ברטנס. בורח לו. אופה, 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 שופט נפל. וואו, בסדר. זה הגיאורגי, לא? גיאורגי זה מסוכן שלא יפצע לנו. זה... הוא יהיה כוכב של הרבה מאוד קליפים, תהיו בטוחים. זה... בעוד 10 דקות זה ביוטיוב, בתור התחלה, נכון? ארבע דקות ברבע השלישי. תוררת, אה? תוכלו טוב, הגיאורגי. תאמין לי, תן לי אותו כל משחק. אלפרין. אליהו, וואו, איזה יופי. יפה.